אתה ממצא את עצמך בתפקיד שלך? אני בוודאי שממצא את עצמי, ואולי אם תשאל את האחרים יגידו לך או לא, אבל אני אישית מרגיש טוב עם זה. עכשיו, רגע, אז זאת אומרת, אתה מרוצה בסך הכל? בסך הכל אני מרוצה, בוודאי שאני מרוצה. עובדה שגם המועצה מתפקדת יפה, ואנחנו, יש לנו תוכניות עתידיות, ואנחנו רוצים לשפר את הכפר, ואם אתה לא מתלווה אלינו כל הזמן לישיבות או למועצה ולוויכוחים שלנו, זה לגיטימי מאוד שיש ויכוחים דרך אגב. אם אין ויכוחים זה סימן לא טוב. אם אנחנו באותה דעה ואין אף אחד שלא סותר את השני, אז זה בכלל לא טוב. אנחנו חייבים להיות בדעות שונות, במובנים שני. בשביל זה יש, ברגע שיושבים ועושים סיור מוחות, אז יש הרבה דברים לגבש אותם ביחד. יש דברים אחרים שאנחנו צריכים לעשות אותם. אז אי אפשר ללכת רק בראש אחד ולהגיד זו התוכנית וזו המתווה. ביניכם אתם מגובשים? אנחנו אף פעם גם לא היינו מגובשים, כל הזמן היינו מגובשים, בוודאי, למה לא? עכשיו, אתה ופרש זייר שני חברי מועצה מאותו סיעה. נכון. הוא מצביע בעד, אתה מצביע נגד. זה לא פסול. ועוד ישבתם בטורקיה, דנתם בזה יחד. זה לא פסול, גם בישיבה ישבנו אחד על יד השני. זה לא פסול. הוא חושב ככה, אני חושב אחרת, וזה לגיטימי מאוד, ולדעתי... וושי, דיבר איתך, פגיד? על מה? כאילו, הוא ניסה לשכנע אותך ש... שאני אצפיע? הוא לא צריך לשכנע, הוא יודע בדיוק מה שאני יודע, ואני... בוא נגיד לך את עוד משהו, הוא יודע עוד יותר ממה שאני אפילו יודע על עצמי. כן? מפני שהוא יודע שאני איש מקצוע, הוא לא יזלזל גם בדעות שלי, ואני חושב שהוא לא זלזל בדעות שלי במשך כל הזמן שאני יחד איתו, אז לכן... וושי רשאי לחשוב מה שהוא רוצה. טוב, יש לנו בעיות אדמה ויש לנו הרבה בעיות, ווושי גם אמר את זה ברעיון שלו, שהוא לא יסכים לנהל מסע ומתן על אדמות שמיועדות לחיילים משוחררים. מה דעתך? הרי אתה היית נדמה לי באחד הישיבות שאנחנו דנו על אדמות ועל הקרקעות, ואני אמרתי חד משמעי, חד משמעי, ואני חוזר עוד הפעם על זה, חד משמעי. לא יהיה שום חילופין בין הקרקע המיועדת לחיילים המשוחררים לבין בעלי אדמות אחרות. הקרקע שמיועדת לחיילים המשוחררים היא אך ורק לחיילים המשוחררים. ואני אמרתי עוד דבר אחד, כל אחד שלא ימצא פנקס מילואים שהוא שירת בצהל, הוא לא יקבל. נקודה. כלומר, אין כאן הרבה ויכוח. אנחנו לא נעשה טעויות של העבר. בוא בכמה מילים על הנושא של בית בני מערוף שאתם מובילים אותו. תראה, בית בני מערוף זה בית תרבות, זה גם ביחד בית לוויות. אני חבר הנהלת העמותה בבית בני מערוף. אנחנו היום בונים את האגף השני מהבניינים הראשיים. יש לנו הרי שני בניינים ראשיים. אחד שהוא בניין כנסים שמיועד בשעות, בוא נגיד, אבל לאגף גברים, ויש לנו אגף שני שהוא אגף נשים, וגם הוא בנוי בצורה של אנדוטוריום, ולכן אנחנו עכשיו בהקמה של הבית השני בשלב קומה שנייה התחלנו, ואני מקווה תוך כמה חודשים הבניין יעמוד שלד, ואז אנחנו נצטרך עוד הפעם לגייס משאבים וכספים על מנת להשלים את שני המבנים האלה. אני רוצה להגיד לך עוד משהו אחר. בית בני מערוף זה בניין שהוא לדעתי ברמה של גאוות העדה הדרוזית. זה בניין שאנחנו הצלחנו לקחת 13,800 מטר מאדמת המנהל, לא מאדמה של אף אחד פרטי ולא מאדמה של המועצה, מאדמת המנהל לטובת הפרויקט הזה. זה פרויקט שיבוא, הוא ישרת כל העדה הדרוזית, לא רק את אנשי עוספיה. זה יכול לשמש אולמי כנסים לכל העדה, מפני שבשני אגפים יש לנו, פעם אחד יש לנו 1,000 מקומות ישיבה, ופעם שנייה יש לנו 750 מקומות ישיבה, כלומר שיש לנו 1,700 מקומות ישיבה במבנים האלה, מלבד החצרות ומלבד החנייה. הבניין הזה מתוכנן שהוא יחיל של חנייה של 500 רכבים, שאני לא חושב באף מקום בכל הכפרים הדרוזים שיש מקום כזה שיהיה מסודר, עם אפילו חנייה לאמבולנס, לקבאית, לכל הדברים, לשעת חירום חס וחלילה, אז הכל מתוכנן שיהיה במקום הזה. אני אנצל את ההזדמנות ואני אפנה לכל אדם שיש לו את האפשרויות לתמוך בנו כלכלית, אם יש לו את המשאבים, אנחנו נשמח מאוד אם תוכל להעביר לנו את המסר הזה לכולם. אפשר לפנות אליי בטלפון 0547-486-774 או בבית 839-1611. אני יכול לתת לך עוד הרבה טלפונים, ואתה יכול לפנות לכל חברי העמותה, כל הטלפונים שלהם בפנקסי הטלפונים.
אפשר לפנות לסלמן אבו רוקון, אפשר לפנות לפרח השייח, לסף השייח, לפרס זהר, לשקיב עלו, לפרס זן זהר, לג'מיל קיוף, כל אלה חברי, לג'אבר מנסור, כל אלה חברי הנהלה, אפשר לפנות אליהם ואפשר לתרום להם, ואם לא ימצא, בוא נגיד, אצלם פנקס קבלות, אז הם ידאגו להביא את הקבלה לבן אדם. זה לא תהיה בעיה. הם חברי הנהלה, הם כולם עובדים בתרומה, בהתנדבות, ואנחנו רוצים להקים את הבית הזה בכל מחיר. עובר מועצה כאחד שיש לו סמכות במועצה הזאת, לתושבים שרואים אותך כרגע שקיד, מה אתה יכול להגיד להם? להיות רגועים? להיות יותר לחוצים? לא, קודם כל אני רוצה להגיד להם באמת שיהיו רגועים. אני מקווה שתוך שנתיים האלה שאנחנו עובדים ועובדים קשה בשביל זה, הם יראו המון שינוי בכפר, והרבה הרבה מאוד שינוי. אם זה מבחינת הקמת בית הספר החדש, אם מבחינת שיפוצים של המבנים של הבית הספר, אני מדבר על בית הספר מפני שאני מופקד על הבית הספר, גם על כל השיפוצים, גם על השינויים שהולכים להיות באורט רונסון, אז אני מקווה שהכל יהיה ויבוא על ימי מנוחות. ועוד הפעם אני אומר לתושבים, שאני גם ראיתי את התגובות באינטרנט, במקרה היום התפניתי קצת וראיתי את התגובות, חברים, לא צריך להסיק מסקנות מהר. צריך להיות די סבלני. טוב, אתה לא פונה אליהם שישלמו ארמונה או שלא צריך לשלם ארמונה? תשמע, מספיק ראש המועצה פונה לתושבים. לא כל החברים צריכים לפנות. כל אחד יש לו את העיסוק שלו. לראש המועצה נשמר את הזכות לפנות לתושבים, לשלם מים וארנונה. לי יש את הזכות לפנות אליהם במשהו אחר. עכשיו, אתה לוטה שיניים, בוא נגיד, לערים אחרות. למשל, לשכנה שלכם, דלת אל כרמל, ואתה קצת מקנא? אני לא מקנא. אני אף פעם לא קניתי באף אחד, לא רק בדליה ולא אפילו בשכנים שלי, זה לא שייך, לא צריך לקנות, זה כל אחד, אני לא יודע אם יש בדליה משהו שאין באוספיה, מלבד שהמנגנון הקיים שהוא בדליה, אז הדברים יסתדרו, אז אם זה לא היום, זה מחר, אז בוא נגיד עוד הפעם, אמרנו להתעזר בסבלנות, כן. אז בוא נתעזר בסבלנות, עוד מעט אנחנו נעלה על גל הנכון, ואנחנו נגיע לדרך המלך. לסיום, אתה בעד זרימת ילדים או הליכת ילדים, בוא נגיד, ללמוד בתי ספר בחיפה או שלהשאיר אותם בעוספיה? אני בכלל, אני נגד שילכו ללמוד מחוץ לכפר. בכפר יש לנו בתי ספר טובים שאפשר באמת להגיע להישגים, אבל ברגע שאנחנו, עוד הפעם, שולחים את הילדים החוצה, גם זה עושה לנו דילול בתקציבים, זה גם עושה לנו דברים אחרים שאני לא רוצה עכשיו להיכנס, מפני שלפעמים גם הילדים הטובים הם הולכים ומשאירים לנו את הילדים הפחות טובים, ואז זה גם מוריד את הרמה, ולכן אני בעד שכל הילדים יחזרו ללמוד בכפר. אתה חבר של ווג'י? אני חבר של כולם. טוב, אנחנו מתעתמים פה לצורך תיקון, זה 39 ולא 42 כמו שאמר ראש מועצה. אני יכול לתת לך את זה שחור על גבי לבן, אתה לא צריך שיגיד לך שאני מתעקן. התקציב הוא 39,625,050. שהתקציב הזה מופחת מהתקציב של 2009 ב-2,187,000. אצלי יש את החישוב, כן? זה החישוב וזה תקציב בשנה שעברה. בתקציב שנה שעברה זה היה 41,812. 41 מיליון, אני מדבר. סליחה, וכאן זה 39 מיליון, אז ההפרש הוא 2,187,000 שקל. התקציב פחות מתקציב שנה שעברה. אוקיי, אני חושב שאני... אבל שנה שעברה זה היה עירייה. אוקיי, אבל מה זה משנה? הכפר הוא כפר, הוא מתוקצב בתור כפר. והדליה הייתה מתוקצבת, ביחד איחדו את התקציבים. אבל התקציב הוא תקציב, כן? אבל במקום לעלות בגלל מספר הנפשות שכן עלה באוספיה וגם בדליה, אז הלכו וצמצמו בעוד 2 מיליון, וכיוון, בוא נניח שזה תוכנית ההבראה לצמצם בהוצאות. אוקיי, אבל בכל אופן, כאן במאזן הזה, בהצהרה של התקציב הזה, יש גירעון של 4 מיליון שקל. שקיב, אלו, תודה רבה. תודה גם לך.